נגב, תספר לנו איפה אתה. אני על הירדן. כן. ואנחנו עשינו על האש. אחר כך זה היה אבא שלי עשה את זה. ועשינו יחד בעבודת ספר. אני זוכרת כזה. ומה עשינו ביחד? זה אחר כזה חרד. פרפר. פרפר? כן, זה פרפר. אוקיי. טוב, אז איך היה לי בסדר. מה עשינו ביחד? כן, ועשינו לעשות משתייה, מחצלת. ועשינו את אוהל. כן. ואבא שלי הדליק את מדורה. מגניב.